זאת העבודה, העבודה הכי כיפת ביקום. יוצאים מהבית, באים, שומעים מוזיקה, רואים קהל, רואים אנשים מתרגשים, מהירים את האומן, זה נראה טוב. זה העבודה שלנו. אהלן, מוחמד אבו סלמה, מרכז צורה ובמה. אני מסתכל על הבמה כפריים קולנועי. את הולכת היום לסינמה, סיטי או whatever, את יושבת מול מסך שהוא 16:9. אז זה הבמה שלנו. היא בגודל 16 מטר רוחב, פלוס מינוס, 9 מטר גובה. צריך לספר סיפור שם בפנים. אם זה עם פנסים, אם זה עם מסכים, אם זה עם תפאורה. כשאני שומע את המוזיקה הזאת, אני מדמיין סצנה. מה הייתי רוצה לראות? מלווים את האומן שלנו בכל רגע בשיר, כאילו, אם זה שיר קצבי ואנחנו רוצים להרים את הקהל, אז הפנסים זזים ועושים איזשהו הרמה, עם שיר מרגש ושמים צבע מסוים לשיר הזה, אז הקהל מרגיש את התחושה הזאת. אנחנו בקיסריה, בהופעה של הדורבנים, להקה שחזרה אחרי 13 שנה להופיע. ההופעה הקודמת באנגר הייתה כמו קופסה כזאת של ברזלים שהם יצאו ממנה. כאן מענייני תקציב, אז זה, הקופסה נהייתה גב. מאיפה השראה? כאילו אמרו שלהקה חוזרת אחרי 13 שנה. אז דמיינתי קופסה שהציעו אותה מהקופסה. איך בכלל ניגשים להתחיל לעבוד על תאורה? אני שומע כל שיר ושיר ומה אני רואה בווידאו. אני מתחיל לעבוד על השירים, על הצבעים. מה אני רוצה לראות, מה אני רוצה להרגיש. אין חוקיות, כאילו, אני יכול להסתכל על כל דבר ואני אומר, אוקיי, יאללה, זה. נגיד, זה הבמה שאנחנו רואים, שרותם כהן, שהולך להיות שבוע הבא. בניתי לו במה שהיא יותר גבוהה מהבמה של הנגנים. אוקיי. שהוא נמצא עליה, שהרצפה שלה היא לד. את ההדמיה של טונה, שהיא קוראת כאן, ככה דמיינתי. זה אסף אבידן, תקרה של פרגולה. שחתכתי אותו בחיתוכים האלה ועשינו ארבעה חורים כאן וכאן וכאן ומחזיק מפתחות ואז תלינו את זה, כאילו כאן לעבודה של שבועות שהיא גם כשכולם כאילו, את יודעת, פה תשבו כאן, תעשו את זה וכולם עם יבלות באצבעות כדי שהדבר הזה ובאופן אני אומרת, איזה יופי אני מתפעל כאילו מהדבר הזה זאת הבמה שלנו, היפה כמה זמן לוקח להרכיב דבר כזה? כזה? יש שם מקמות. למדתי בקולנוע בספיר. חבר שלי בא ללימודים, אז הוא אמר לי, כאילו, שומע, יש איזה חברה, מחפשים עובדים שם. אמרתי לו, מה הם עושים שם? תאורה של צילומים? הוא אמר, לא, של הופעות. על מה אתה מדבר? ולא הייתי בהופעות. איזה הופעות הייתי? איפה אני אלך בחברה הערבית להופעות? אז הלכתי, התחלתי, זה היה אייל גולן מארח את יצפן, מופע כזה. והיה איזה שיר שם, שקט כזה, וזה... נראה לי שהצבע לא התאים לשיר או משהו כזה, ואמרתי, למה זה כאילו, זה הפריע לי. אמרתי לעצמי, בונה, אני יכול להיות, כאילו, יש מצב שזה דיבר אליי או מדבר אליי. והתחלתי לעבוד שם, כי זה ממש הדליק אותי. אני כאילו כל הזמן מגלה עולם חדש, כי אני לא שמעתי מוזיקה ישראלית. כל הזמן אני מוצא ומגלה עוד ועוד ועוד אומנים כאילו סופר מוכשרים. דמיינת שזה הגיע למצב כזה שמסטודנט לקולנוע אתה... היה לי התקף חרדה, כאילו פתאום אני נוסע עם שלום חנוך בבן. כאילו בוא'נה, בן אדם כתב כל כך הרבה של מי אני ומה אני. איך מפרקים את כל הדבר הזה? יש מלא עובדים שנחים עכשיו, והם יבואו בלילה אחרי סוף יום ההופעה. מתחיל להיות בלגן כאן. אתה לא נשאר פה לפרק, אתה הולך הביתה. אני הולך הביתה, כן. אני הראשון שמגיע הביתה, לפני הקהל.